א' ותולדותיו בהיברעם, סיפור חסר שם, מאת יאיר מנחם באהבה. בהתחלה היה א', א' כלל ב' באופן גלוי, אך לא הייתה לו שום תקשורת עם ב' שבו, והיה א' לבדו. ברם א' הרחיק את ב' שלו על מנת שיפגוש אותה פנים אל פנים. א' נעשה אב, ומבית שלו נהיה אם. אב ואם הולידו את אבג ואמג. מייחודם נוצר אב המגד, אשר פיצל אורתיו בין אב המגדה ואב המגדו, שלא המתינו הרבה עד שהולידו את אב המגדהוז. אב המגדהוז הרבה תולדות בשמות קצת מוזרים, כמו אבלם גדהוז או אבם גדהוזי, ואפילו אבם גדהוזה. ככה כל דור מדורות עולם המשיך להוסיף חבלי מידע על זהותם של הבאים אחריו. וכל אשר היה צורך לדעת, שתמיד היה מועד ותמציתי, נהיה לאט לאט לנטל ומסע. כולנו דברים הנדברים בתוך הקול המוסתר של א', לימדו בבתי השמת הילדים. כך במהירות המכפילה את עצמה בכל צעד, הגענו לשלב בו קשה מאוד היה לילדים ואף למבוגרים לזכור את שמותיהם המלאים, דבר שהיה נחשב חיוני לאורך כל ההיסטוריה, כאשר היווה גם אתגר קל בין הקלים. אבל עכשיו, עם שמות בעלי 13 או 21 ואף 34 אותיות, ועוד מעט 5 ו-50 ועוד 9 ו-80, לפתע לימוד השם דחה את כל שאר תחומי הלימוד והעניין, כי נדרשים לו זמן וכוחות מרובים, ולא עלה בחשבון להתנתק מן המסורת המופלאה שהקנתה זהות ודרך הקריאים לנצח בנוסח הדיבור אשר נקרא בו כל אחד ואחת מאיתנו לחוד. בדורות הבאים התגלם השעבוד. השלטון, בידי שמרנים קיצוניים, לא הבין שהאתגר המוצב לפניו הוא דווקא לקרוא מחדש את הטקסטים אשר נתהוונו, למצוא או להמציא את הקריאה הנכונה לימינו של הסיפורים המסופרים בשמותינו. הם אחזו חזק במסורת המעשית, בחובה כביכול שנצטיירה בתודעה הכללית מתוך המשכיות ההרגל, לפיה על כל אישה ואיש לדעת את שמו לכל אותיותיו, והנתיבים הנפתחים מזוויותיהן, ולפתח את חוכמת הפענוח אשר תאפשר לדעת הכל על הזולת עם כלום מלבד שמו המלא. הסיר התחיל לבעביה והלבבות התמרמרו. באותם ימים נולד וגדל שניהם בעצב רב אבריסטוס סרגי דל מונסון, למשפחה של מעמד הביניים, כאלו עם שמות לא ארוכים ומתוחכמים. אבריסטוס סרגי דל מונסון ידע את שמו עוד מהיותו תינוק, אבל חי תמיד בעייפות קיצונית. עד שנהיה בן 22, והעייפות נצטיירה לו כמכשול, ולפתע ראה בעיניו שהכל זה בגלל המשקל הכבד שהוא נושא על כתפיו, בגלל השפשוף שם עמוק עד כדי חריטה על קורות ליבו של כל הסיפורים אשר סופרו ממנו ומעלה עד ראשית כל הדורות. ועלה בדעתו פתרון אפשרי לכל המותשות והצער, פתרון אשר ידרוש המון אומץ לעשות את מה שמעולם לא נעשה, אבל הלוואי וימשיך מזור לחולים בכל החולשות והמחלות המוזרות אשר צצו להן לאחרונה. רק להוריד אותיות מן השמות של כולם. איזה רעיון גאוני, הרי נהיינו נכים מהמשקל הבלתי נסבל שאנחנו מובילים על שכמותינו. וכל מה שצריכים זה להקל את הכבודה, באופן כזה שהכוח הניתן בנו יוכל להסיעה בלי להישבר במהרה תחתיה. אבריסטוס סרגי דל מונסון הציג את הרעיון שלו בפני מנהיגי המחתרת, והללו התלהבו וקראו לכינוס נרחב של פעילים למען הצלת האדם, בו הדברים הוצגו ברגש רב והוברלו לפי חוקי ההיגיון, והתקבלו ונתמזגו בלב הקהל עד כדי שנוצרו שם לאלתר שתי כתות, לפי שני הפירושים של הרעיון אשר הוארו לעיניהם מתוך רבבות, וביקשו לקבוע מהם הלכה למעשה. הכת האחת טענתה
שהמשקל הוא באמת מופרך, וחייבים להורידו באופן משמעותי, מה שקורה לטענתם. זה שהאותיות הישנות בשם, אלו שכבר הרבה דורות נמצאות שם, רואות ומרגישות את האותיות החדשות, הנתווספות האחרונות לשם, הקובעות במה האדם הזה יהיה באמת יצור חדש שונה מכל קודמיו. אז האותיות הישנות מאבדות מכוחן חלילה, ממזערות את עצמן אל מול כוחן הרענן ומלאכן של האותיות החדשות האחרונות בשם. אם רק ניטול ונוריד את האותיות האחרונות, שרק עלו לא מזמן לרכבת ולא הוסיפו לה מלא טוב, ומפרידות ומבדילות בינינו, אז האותיות המשמעותיות הקובעות את כל המשותף לנו באמת, תחזורנה לזהור וישוב אליהן כוחן, אז בכוחם יעמדו למגן ופנס לנו, ולא יהיו לנטל ומשקל עוד. ככה יהיה שלום, הוסיפו עוד בהתלהבות, ולאחר הדקות הראשונות של התארגנות הפלגים, כבר היה לאלו פזמון האומר, ותרו על ייחודכם וכוחכם ישתחרר, כי ייחודך גונב אור בדי לנו בתורת הראשונים. קל בנוכח כי לא כבד, אם מן המיוחד תתפרד, לא תשמר כי אם תחלץ, עולם חדש תגלה. כאלו היו דברי הפזמון של הפלג השני, במעמד אבריסטוס סרגי דל מונסון, אל מול המחתרת הדואגת להצלת האדם מהמסכנות תחתיה הממשל העיוור מאיים לקוברו. חברי הפלג הזה הסכימו פה אחד באשר אין דבר יותר חשוב מזה העושה אותך מיוחד. ומי מבין משהו בימים שלנו מהצליל המוסתר כביכול של א' האילם, ועוד צריכים לקחת בחשבון שהאותיות הראשונות הן הרבה יותר כבדות, כמו למשל האלף הראשונה שמצויה בשמות של כל הנבראים מעולם, או ג' שבחצי מהם, ואיכשהו אף תו עלה לגדולה. לדבריהם, אתה מוריד אלף ראשונה, המצויה בשם של כל פרט באנושות. ואתה מוריד את הרוב והרוב ועוד הרוב, ועד לפחות 21 דילוגים מכל המשקל שכל אחת ואחד מאיתנו סוחבים. וגם אם לא נעז את האלף להוריד, כל אחת מעשרת האותיות הראשונות תשרת לנו הקלה אדירה בכלל ובפרט, וכל שמותינו ישמעו אחרת לגמרי מראשיתם, וכל הסיפור יספר ברובד אחר, כאילו הראה תחת נסיבות שונות לחלוטין לאלו שציירנו לו בדמיוננו מקוד. וככל שהחריפו הטענות לשני הכיוונים, כך נשרו משני המוקדים בהם התחלק הקהל אנשים רבים, המבקשים להיות זהירים ולנסות קודם כל, בעדינות רבה, להזיז או למחוק קצת אותיות אמצעיות ולעקוב אחרי כל מה שיגרם מזה. אבריסטוס סרגי דל מונסון עצמו הרגיש בליבו קרבה לעמדה השנייה. הרבה יותר חכם ומועיל יהיה להוריד את המשקל המת של האותיות הוותיקות מאשר את המשקל התוסס של האותיות האחרונות שבשמותינו, המיוחדות לנו בלבד. כחלוף מדעתו הכינוס, אבריסטוס סרגי דל מונסון בחר מקום מוצנע בתוך היער, אליו הגיע מלווה בחבריו הטובים. ישבו כולם בהתרגשות רבה סביב המדורה, עד שהוא קם והצהיר בקול צלול, חבריי, נקרנו הנה על מנת שנתחיל את המהפכה. כולכם עדיי, ולעיניכם אני עושה כעת את מה שנדרש. וגאולה תתגלה לכולנו. ברעדה קלה, נטל את א' מראשית שמו, הורידו אל מול עיניו, הספיק לרגע לראותו מתאדם זרקו לאש בתנועה החלטית. אבריסטוס סרגי דל מונסון זקף במקומו, הביט אל כל העולם סביבו, ונפל כמת. בינתיים, מקצת מחברי הכת הראשונה התכנסו במרתף מבודד במרכז העיר. אצלם לא קם מנהיג בכלל, אולם רובינסון אירסמוס דידונטה הוביל את העדר בביטחה לכיוון נקודת מפנה החשובה בכל תולדות הקהילה. לאחר עשרות סירובים מכל חבר אשר הוזמן להיות הראשון שמוריד אותיות מסיום שמו, מנה את עצמו לפורץ דרך. כולם ישבו על כיסאות נמוכות במעגל. אתם עדיי, הוא אמר, בשקט סמיך וצלול,
נטל את אותיות נונטת ה' משמו, והפיכם באוויר ונעלמו. אז פתח פיו כהולך לומר דבר, ונעלם אף הוא ושמו ובגדיו שהוא לובש, ואיננו. כולם כאילו קפאו, עמדו במקום בלי לדבר, ניסו להימלט מהעובדה, לשחרר את ליבם מהאימה הנוזלת מהמקום בו עמד רק לפני רגע רובינסון ארסמוס דידו, ולא נותר ממנו כלום כאם החלל המביך הזה. מסתבר שעוד הרבה קבוצות קטנות התכנסו באותו לילה לנסות באופן אחד או אחר את פתרון הורדת אותיות מהשם. הבהלה התפשטה במרתפים, חופי נהר ויערות. אנשים משחררים משמותיהם אותיות ונופלים לתרדמה, אחרים נעלמים. היו מקרים שצורתם השתנתה, לאין מכיר ומזהה את מי שהיו רגע לפני. לחשו ברחובות שאיש אחד ביקשו לשמור על שמו בסודיות. ידע כמה אותיות קרובות לאמצע שמו, ופניו השתנו לפני אריה צעיר. אישה עליזה חשבה בליבה שאם תוריד חופן מלא של אותיות מהראשית הרחוק של שמה, אז תהפוך להרבה יותר צעירה, וכן עשתה, ואז עיניה התקטנו קצת, והיא התחילה לחייך ולהגות צחוקים קטנים וקצרים בצליל של פעמוני רוח, ולא נתקשרה או התייחסה עוד לעולם בשום אופן אחר. העדכונים זרמו, חילופי דעות, חיזור אחרי חכמים ידועים שישמרו על הסוד ויתנו להם עיצה. עד שהרעש נעשה גדול והגיע לאוזניהם של המושלים, היגעים בשמותיהם בדבקות ליל ויומם. חוכמת השם קמה לעזרתם, והבינו שהמציאות השתנתה, שחייבים לפתור את הבעיה ולהרגיע את הרוחות. חיש נכתב ספר הכולל את כל האותיות לתולדותיהן, ותקנו בחוק שמעתה הספר הזה ילומד בכל בתי השם, ועל העותק האישי שכל אחד יקבל, יוכרת שמו המלא לתפארה. ביחד עם זאת, מעתה, לא יפוענח טיבו של איש לפי השם המיוחס לו, כשלל אותיותיו יהיה גנוז ומוצנע מעין כל, מלבד שמונת האותיות האחרונות שבו, המצביעות באופן די סביר על ההווה הנוכח שלו. אילו תהיינה גלויות למי שידע לקרוא בהם. דלמונסון הרגיש שהוא מתעורר על מיטתו, והנה הוא רואה את סדידונטה הולך במדבר דרך ארוכה מכאן, מקל בידו, מחפש לחזור הביתה. צורת פניו מטושטשת, וכל כמה צעדים נראה שהוא חושב שהגיע ונאנח לרווחה, ואז ניגש כביכול לקורסה שלו שבסלון, ובעת שמתיישב נופל על גבו, על רצפת החול המדברית, ושוב קם וממשיך ללכת לכיוון אחד או אחר. דלמונסון מרגיש כליל כאילו יכול לעוף, ואינו זוכר כלום, והוא כמו תינוק שנולד, וקם מהמיטה ורואה בחלל החדר צורות של אותיות צפות בגדלים שונים ומגוון רב של צבעים, נעות באיטיות ללא סדר ותאום. והוא משתדל לצוד את האותיות הצפות, אך לא מצליח לאחוז אותן כי אין בהן ממש. הוא רואה צדידונטה הולך והולך, ומתבונן בתמונה עד שצורות של אותיות כמו מברזל קופצות לעיניו, מתגלמות בכל פסיעה של סדידונטה תחת רגליו על אדמת החול של המדבר. הנערה המחויכת, מצחקקת. האיש בפני אריה מופיע, מתגלם מאחורי סדידונטה אל מול עיניו הפעורות של דלמונסון. העלמה המצחקקת מחייכת אליו, נהיית לעיניו אם, בסרטוט של צורת אב מתחיל לבלוט על אור פניו. אב מרגיש כמיהה חדשה, בלתי נודעת להתייחד עם אם. חש בעורו את תענוג ייחוד השמות החסרים של שניהם. מביט בעיניה ומתרומם עד רגליה הנחות כבר על אותה רצפה משלו. אב ואם הולידו את אבג ואת אמג, אשר ידעו את שמותיהם מראשיתם.